Nahalat Shivtei Yisrael. Vaya'alu v'nei Yisrael min hamidbar. Vayetze Sihon, melech ha'emori likratam la'milchama. Vayach oto Yisrael. Vayetze Og, melech ha'bashan likratam. Hu v'chol amo la'milchama. Vayach gam oto Yisrael. Vayiten Moshe livne Gad, v'livne Reuven, v'lachatzi shevet Menashe ven Yosef, et eretz Sihon melech ha'emori, v'et eretz Og melech ha'bashan. Vayiten Moshe lemate v'ne Reuven, l'mishpochotam. Zot nahalat b'ne Reuven, למשפחותם. ויתן משה למטה גד, לבני גד למשפחותם. זאת נחלת בני גד למשפחותם. ויתן משה לחצי שבט מנשה, ויהי לחצי מטה בני מנשה למשפחותם. ולשבט הלוי לא נתן משה נחלה. יהוה אלוהי ישראל הוא נחלתם, כאשר דיבר להם. ויהושע, זקן, בא בימים, ויאמר יהוה אליו, אתה זקנת, באת בימים. משה נתן לבני ראובן ולבני גד, ולבני מנשה את נחלתם בעבר הירדן. ועתה חלק את הארץ הזאת בנחלה לתשעת השבטים וחצי השבט המנשה. בגורל נחלתם, כאשר ציווה יהוה ביד משה, לתשעת המטות וחצי המטה. כי נתן משה נחלת שני המטות וחצי המטה מעבר לירדן, וללוויים לא נתן נחלה בתוכם. כי היו בני יוסף שני מטות, מנשה ואפרים. כאשר ציווה יהוה את משה, כן עשו בני ישראל. ויהי הגורל למטה בני יהודה, למשפחותם. זאת נחלת מטה בני יהודה למשפחותם. ויצא הגורל לבני יוסף. זאת נחלת מטה בני אפרים, למשפחותם. ויהי הגורל למטה מנשה, כי הוא בכור יוסף. למטה מנשה, נחלה, גם בעבר הירדן, גם בארץ כנען. כי רבים בני מנשה. ויבוא כל ישראל אל שילו, ויחלק שם יהושע את הארץ לבני ישראל. ויעל גורל מטה בני בנימין למשפחותם, בין בני יהודה ובין בני יוסף. זאת נחלת בני בנימין למשפחותם. ויצא הגורל השני לשמעון, למטה בני שמעון למשפחותם. ויהי נחלתם בתוך נחלת בני יהודה. זאת נחלת מטה בני שמעון למשפחותם. ויעל הגורל השלישי
לבני זבולון, למשפחותם. זאת נחלת בני זבולון, למשפחותם. לישכר יצא הגורל הרביעי. לבני ישכר, למשפחותם. זאת נחלת מטה בני ישכר, למשפחותם. ויצא הגורל החמישי, למטה בני אשר, למשפחותם. זאת נחלת מטה בני אשר, למשפחותם. לבני נפתלי, יצא הגורל השישי. לבני נפתלי, למשפחותם. זאת נחלת מטה בני נפתלי, למשפחותם. למטה בני דן, למשפחותם, יצא הגורל השביעי. זאת נחלת מטה בני דן, למשפחותם. ויתנו בני ישראל נחלה ליהושע בן נון, בתוכם. על פי יהוה נתנו לו את העיר אשר שאל, את תמנת סרח, בהר אפרים. ויבנה את העיר, וישב בה.